המנצח, יוסי זייפר, איש רב חולות במוזיקה. וכיוון שיש לו חיים ארוכים, יש לו בן אחד שהוא מפקד בכיר בחיל האוויר, ויש לו בן קטן שקוראים לו ירדן, כי יוסי אומר שלשיר זה כמו להיות ירדן. רגע, צור, צריך להסביר. מה זה צור משלא אכלנו? שלא אכלנו. צור הוא כינוי לאלוהים. האלוהים שאכלנו משלו. צור משלא אכלנו. לכן אנחנו גם שרים בחנוכה, מעוז צור ישועתי. שצור אלוהים הוא ישועתנו במגילת העצמאות. אנחנו חותמים, כתוב, מתוך ביטחון בצור ישראל. Yeah.
בעל, ולא לי שם במאי השישה בשוטרן, ובאלתם, ואנחנו נוכל צאת השבת, איך עושים שיהיה שבת, רק היום ראשון, אז מה אומרים? יום ראשון. הבדלה. המבדים, נכון? כל הכבוד. איך אני יודע? אנחנו המבדים בקודש לכל חטאותינו עם כל גרסתו למקהלה של עדן פרטוש, שהוא בא לארץ מהונגריה, הקים בתל אביב את האקדמיה למוזיקה, והחליט שהוא יהיה מוזיקאי, אירופאי, נעני, בארץ ישראל, בעברית, הכל ביחד. זה בערך מה שיצא. כמה זמן בערך? כן, היה מראה
40 שנה. אתה יודע, יש לו בחוק בדיוק 40 שנה. הוא ידע כי שהוא יודע. זה נכון. היה מה רבן עשו משה רבנו, יציאת מצרים, פסח. והירדן יצאו לאחור, זה שוב, יהושע בן נון, הכניסה ליד ריחו. השאלה הראשונה היא שם. עכשיו שאלה טריוויאלית. עכשיו, השאלה הראשונה היה לנו מדריך שלנו. 900 שנה? 900 שנה. רבי יהודה הנשיא, חי רוב ימיו בבית שערים למטה, גם שם יש גן לאומי יפה, נכנסים להר ויש עבודות לחבורה מדהימים. אנשים נוסעים לאתונה, לרומא, לראות דברים יפים, כמו שיש בבית הנהר ובבית שערים. ממש דברים מפוארים. עכשיו שזה מואר, רואים את היופי הזה. ברוב ימיו שהוא חלה, רבי יהודה הנשיא עבר לחן, כי אמרו שציפורי בראש ההר, מקום גבוה, אוויר יותר צח. כאשר הלך לעולמו, הוא בא לקבורה בבית שערים. זה היה יום שישי. כתוב, איזה מדרש אתה? שאלת אותי שאלה שאני ידעתי. הוא הלך, אנחנו נפגשנו פה בהקראי של בבית. מסע הלוויה שלו עצר ב-18 מקומות, 18 קהילות בדרך, וכתוב שהקדוש ברוך הוא תלה את השמש כדי שאנשים יספיקו גם ללוות אותו מציפורי לבית שערים, וגם לחזור הביתה ולהעמיד מים להרתחה לשבת. שלא יהיה חילול שבת בגללו. עוד יסופר העניין האנושי, ברוב ימיו, מי שהיה אדם עתיר זכויות, כידוע לא תמיד יש צדק בעולם הזה, ברוב ימיו הוא היה חולה מאוד, כמו שכתוב חולה טמאיו, והוא היה כל הזמן צריך לרוץ בגלל המחלה לשירותים. וכתוב שחברי ישראל ראו שהוא מפרפר בין חיים למוות, וביקשו להציל אותו, וכולם דרגו תפילה. ולא יכול היה מלאך המוות לטול את נשמתו, כי כל חכמי ישראל לוחשים תפילה. עד שעוזרת הבית, אמתו של בית רבי יהודה הנשיא, רצתה להושיע אותו, כי אהבה אותו מאוד, הייתה מאוד נאמנה. שמרה על העברית בתקופה שהחכמים כבר התחילו לדבר ארמית, היא עוד שמרה על העברית, כמו שהוא ציווה עליה. כתוב שהיא לקחה כד, ועלתה לראש הגג, היו לפעמים שבכל עומד עשו פה את המערכונים האלה, היא עלתה לראש הגג והיא לקחה את הקט ונמצא אותו. הקהל שעובד מסביב היום, הוא אומר, אתם רואים, ככה עשה גם הקהל בזמן ההוא, שהחרמים ראו שהיא נמצא את הקט, לרגע פסקו לבקש על חייו, ויכול היה הקדוש ברוך הוא ליטול את נשמתו של הצדיק הגדול, רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה. עכשיו, משה רבינו נתן תורה, אנחנו לא יודעים איפה הוא קבור בעברי הרבה. רבי יהודה הנשיא נתן לנו את המשנה, ואנחנו יודעים שהוא קבור פה, יש מערה מפוארת, מסודרת, גם היא בבית שערים. יש נדיר מאוד גם ביכולת שלו לתקשר עם הרומאים. גם הרומאים כיבדו אותו, סעדו על שולחנו, הוא סעד על שולחנה, בלי לפגוע בקשרות. עכשיו אני אומר ליהודה הלוי, יהודה הלוי, כמו שמריה, זה 900 שנה אחר כך, הוא גדול המשוררים שלנו בגלויות, ויוסי יש לו ביצוע סולו נהדר בציון עלות ישראל. אנחנו נעשה את זה עכשיו כולם ביחד בדיוק בשיר הזה, ואנחנו יודעים מה לא משנה לקחה ממנו, יד ימיני, אם אשכחך, ירושלים של זהב. אם אשכחך, זה תהילים, ולא משנה לקחה את הרעיון של לכל שירייך אני כינור. לכל שירייך. נכון, סליחה. מתוך רבי יהודה הלוי. הכל הוא יודע.
העולם כולו, הללויה, אמן, הוזנה, שדושנה, המילים האלה הם שלנו, סתם לקחו ומשתמשים, יש לנו בעלות. כדי שתבינו את הטקסט בשיר הבא, קודם היו מילים קצת קשות, אנחנו נשאיר שיר עם מילה אחת, הללויה, מלבד, שתחזור כמה פעמים. וננוח על זה, רק נמשיך לדבר. ואין מה זה בשביל כולם, כל השם פעמיים. לא, פעמיים. מיכאל בן חנן,
שמה היה עושה? התאמנות בוקר. אתם המתאמנים מכל. אבא שלהם מדליק את הרדיו, הולך לעבוד לה בשש, אני צריך להתעורר מהתאמנות. אבל לפני זה היה בבוקר גם, איך קראו לו, החזן ששר לו למקרא היה, אבל שר הוא תותה תפילה, מטוב הוא הולך. זה התחיל ככה. מטוב הוא הולך, ישר משכנותיך, ישראל. יצא לי. אז יש כאן איזה תחת, זה תאומי משפיע על זה. בקיצור, הדבר הזה נכתב על ידי לבנדובסקי. לבנדובסקי מבחין יהודי, אוהב, במאה הזאת הוא כבר לא מספרד, הוא לא מזה, הוא כתב כבר קרוב עלינו, ואנחנו נשאיר ממנו את ההללויה, ההללויה שמסיים אחת היצירות שלו, ובזה נסיים, ומי שנורא יצא לשמוע עוד, שיבוא עוד שעה, עוד שעתה. בסדר? הייתם קהל נהדר, הבטיחו לי שהקהל הכי טוב יקבל הסעה לקונצרטים כי אתם קהל נהדר. אז תבואו תחומים, רק תירשמו. Thank you.